דוקטור יאיר זלוף. היה דור שלישי לרופאים. אביו, סרן במילואים. דוב זלוף הינו רופא משפחה ששירת בחטיבת המילואים 401. סבו, סרן במילואים, דוד זלוף זיכרונו לברכה, היה רופא מוטס שזכה בעיטורים שונים על פעילותו. יאיר נפל במלחמה בעזה ביום כ"ה בתשרי תשפ"ד, בן 32 בנופלו. יאיר הובא למנוחות בחלקה הצבאית בבית העלמין בתל מונד. הותיר אחריו אישה, הורים ואחות. יהי זכרו ברוך. את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא מכיר, אבל מי לא שמע על העומד של רן? הוא הכי מהיר בחול, הוא הכי חזק בגן, אבל יש לו סוד אחד שפחד הוא לגלות, שהוא כל כך מאוהב באחת הילדות. אז בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה למה היא בשבילו. כל עולמו מוגן מתחת לשמיכה. אצלנו בגן יש הרבה חבורות, יש כאלה נחשבים, יש כאלה שפחות, אבל מי לא שמע על קופצי הנדנדות? מרים להם כפיים, מלמדים אותם לנחות, מורמים על נס התקן, גאוות כל האזור. רק לפעמים כשהם קופצים רחוק הם שוכחים לחזור. אז בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה לו מה היא בשבילו. כל עולמו מוגן מתחת לשמיכה. אצלנו בגן נפרדים בשמחה, כי היום לא ארוך ונפגשים שוב מחר, חוץ מאלה שפתאום לא חוזרים יותר לגן. אמרו לי שהם רק עברו דירה מעבר לענן. אז בלילות קרים עם פנס מתחת לשמיכה הם מדברים, והוא מגלה לו מה היא בשבילו. היא בוכה כשהוא מציע לה להיות. כל עולמו בוער שלפני המלחמה. אצלנו בגדוד יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא מכיר.